האירוע הזה בשבילי השנה הוא סוג של איזושהי סגירת מעגל. כשהייתי פה בשנה שעברה הייתי בדיוק כמה ימים לפני שהתחלתי עבודה חדשה, קודם סיפרתי לכם שעזבתי עבודה קודמת, ובעצם אחת הסיבות שהלכתי לעבוד במקום החדש היה כי הרגשתי א' שאין לי מספיק ניסיון כדי להיות יזם במקומות שבהם אני רוצה, ורציתי לצבור ניסיון בעיקר במקומות שיש להם אימפקט משמעותי על עתיד האנושות, על העתיד של הכוכב שאנחנו חיים בו. אז אני רוצה להגיד הרבה תודה לדוקטור הרולד וינר שיושב כאן בקהל, אחד מהשותפים בקרן טרה, ששם אני עובד וזה מאוד מרגש אותי שהוא נמצא כאן היום, אז תודה. וזה אני, כמו ששמתם לב. וכשהייתי קטן היו לי הרבה מחשבות מה אני אעשה שאני גדול. אנחנו כל הזמן עוסקים בדברים האלה, כל הזמן שואלים אותנו, ההורים שואלים אותנו, בגן שואלים אותנו, בבית ספר שואלים אותנו, מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? אז כשאני הייתי ילד קטן היו לי הרבה השערות בראש שהשתנו עם הדרך. תמיד אמרו עליי שאני מאוד אוהב לבשל. עד היום אני אוהב לעשות את זה. כשהייתי קטן הסיפור הכי מוכר הוא שאימא שלי ואבא שלי הלכו לישון שנת צהריים כשהייתי ילד בן 6, הם התעוררו ואפיתי להם מוגיות והכנתי להם קפה. אימא שלי כמובן כמו כל ענייה טובה מיד התחילה לבכות, כי מה קרה שהילד בן 6 הפעיל את התנור לבד? אבל מאז ועד היום הפשן הזה לא הפסיק אצלי. חשבתי אולי אני אשף, אולי זאת הדרך שלי, אולי לא להפוך את זה למשהו שהוא יותר מהובי. ובאמת לפני שהתחלתי ללמוד במרכז הבינתחומי, אימא שלי שיושבת כאן תעיד שהתלבטתי רבות אם ללכת ללמוד בישול. אבל אז גיליתי כמה דברים. גיליתי שחברה שנקראת Momentum Machines פיתחה רובוט משוכלל שמכינה המבורגרים ללא מגע יד אדם בכלל, והיא מסוגלת לייצר 140 המבורגרים בתוך 10 דקות, כולל הכל. מכונה שחותכת בטריות את העגבניות והחסה, אז אתה לא מרגיש שהכינו לך משהו שהוא לא בריא או לא טעים. וככה מייסד החברה מעיד בעצמו: Our device isn't meant to make employees more efficient. It's meant to completely obviate. אנחנו נמצאים באיזושהי תקופה בזמן, כמו שדיברנו עליה קודם, שחלים בה שינויים משמעותיים. אחד השינויים האלה הוא העתיד של המשרות ושל העבודות שאנחנו מכירים היום. יושבים כאן סטודנטים שהתחילו ללמוד מנהל עסקים, חשבונאות, משפטים, פסיכולוגיה, כלכלה, קיימות, מקצועות שונים, שחלקם או המחשבות על המקצועות שהם רוצים לעשות לא יהיו קיימים יותר. המטרה היא לחשוף אתכם טיפה על השינויים שבאמת קורים פה. אז בסרטון הבא אנחנו נראה איך בסין מחליפים את הפועל הסיני הפשוט שמייצר את הנודלס וזורק את הפסטות ישר לתוך הסיר. כשעובד פשוט סיני עולה במשך שנה $6,400, המחיר של רובוט אחד כזה עולה $1,600. הוא לא נשחק, הוא לא נהיה חולה, הוא לא מתעייף, הוא עובד גם ב2 בלילה, הוא עובד גם ב6 בבוקר. מה זה אומר עליכם? מה זה אומר עלינו? מה זה אומר על האוכלוסייה שעובדת במסעדות המזון המהיר? זה אני, שוב פעם. אומרים שאהבתי לבנות בניינים ודברים. חשבתי אולי אני אהיה קבלן, אולי אני עובד בנייה, אולי אני אפתח את הדבר הזה, אולי אני אהיה ארכיטקט. אבל אז גיליתי עוד משהו. גיליתי שרחפנים הולכים לשנות את הדרך שבה אנחנו בונים בניינים. אנחנו רואים כאן מודל שהוכח כבר לפני 3 שנים. מודל הזה, רחפנים אוטונומיים, פועלים אפילו בלי הדרכה, יכולים לבנות כל מבנה שאנחנו רק רוצים. בסרטונים אחרים ניתן גם לראות רחפנים שבונים את הבלטות מתוך קצף שנמצא אצלהם בתוך המאגר, בתוך הרחפן. ולכן אנחנו יודעים לעוד תעשייה שהולכת לעבור שינוי משמעותי. אהבתי לנקות, אהבתי לשמור על החדר שלי מסודר, אני עדיין שומר על הדברים שלי ככה, ואמרתי אולי אני אהיה מנקה,
אולי אני אפתח חברת ניקיון, איזה עסק בתחום, אבל אז גיליתי שפיתחו את איירובוט רומבה. אז כל החלומות שלי מתחילים להתנפץ לי מול העיניים. כל עבודה שאני רוצה לעבוד בה, מתחילה להילקח על ידי מכונות. הן עושות את זה מהר יותר, הן עושות את זה זול יותר, הן עושות את זה איכותי יותר ויעיל יותר. אני מאוד אוהב לעשות קניות. אבל אז אני מגלה שאנחנו הולכים היום לקופה, והקופה היא ממוחשבת ובשירות עצמי. הדברים האלה מוטמעים כבר בהמוני סופרים ברחבי העולם. עברתי תיאוריה ראשונה וטסט ראשון, ניתן לראות את זה פה. בגיל מאוד צעיר כבר התחלתי לנהוג. אמרתי, אולי אני אהיה נהג, אולי נהג מונית, אוטובוס, קו חלוקה, כל דבר אחר. ואז גיליתי שגוגל מפתחת את הרכב האוטונומי. רכב שנוסע לבד, עוד פעם הלכה לי העבודה. אם גוגל מפתחת רכב כזה, חוץ מנהגי מוניות, איזה משרות לדעתכם זה לוקח? איזה אנשים מאבדים את העבודה שלהם? שליחים, מה עוד? מה זה? נהגי תובלה, לא באובייס, מי עוד מאבד את העבודה שלו? שוטרי תנועה, שופטי תנועה, אנשים שמייצרים רמזורים, חברות שליחויות, כל המשרות האלה הן משרות שהולכות להיעלם מן העולם. ברגע שהרכב ייסע לבד יהיו פחות תאונות, אפילו רופאים ואחיות שמטפלים בבתי החולים, בתאונות דרכים, באנשים שנפגעו, תהיה להם הרבה פחות עבודה. זול יותר, מהיר יותר, הכוח אדם, אנחנו, הופכים להיות חסר משמעות. איך אנחנו פותרים את זה? כבר בשנות ה-1930, משבר הגדול בארצות הברית, תבוא את המושג Technological Unemployment. והשאלה אם באמת זה דבר אמיתי. אז לאורך הדרך היו מספר מוקדים, ואנחנו יכולים לראות שבאזור שנת 2000 נפתח איזשהו פה של הנחש בדרך שבה הפרודוקטיביות עולה, של המכונות, היעילות, הכמות, המחיר, מה שאנחנו צורכים, לעומת התעסוקה. התעסוקה לא רק שלא נצמדת כמו שהייתה פעם, אלא היא מתחילה לרדת. כלומר, יותר מדי אנשים מאבדים את מקומות העבודה שלהם. תראו איזה משרות הולכות להיעלם. חקלאים שיוחלפו על ידי רובוטים, אנשי הדואר שמוחלפים על ידי אימייל ומברקים אלקטרונים, רחפנים, פסט פוד שהוכחנו כבר איך הוא נעלם על ידי השימוש במכונות, מנהלי מלאי, דאטה אנליסט שמוחלפים על ידי רובוטים שמפענחים ביג דאטה בצורה הרבה יותר טובה, ללא טעויות, בלי ספק לטעות אנוש בכלל בתהליך הבדיקה. כל מחלקת הסרוויס למעשה, סוכני נסיעות, מזכירות, רואי חשבון. כמה אנשים כאן לומדים חשבונאות? יש כאן אנשים כאלה? I know you are. זאת משרה שהולכת להיעלם, או לפחות חלק ממנה. לפי מחקר של מקינזי, 140 מיליון משרות מתוך 230 מיליון בארצות הברית בלבד בתחום נותני השירותים, הולכות להיעלם מן העולם. אבל כן, זה נכון, כשתעשיות משתנות, נוצרים גם דברים חדשים. העיתונים מתחילים להיעלם בגלל האינטרנט והסושיאל מדיה, אבל יש משרות חדשות כמו סושיאל מדיה מנג'רס, אנשים שקונים מדיה, SEO לאתרים, אנשים שכותבים בלוגים, כותבי תוכן, דברים שלא היו קיימים פעם בעולם העיתון הטרדישנל, אפילו מפתחים. מה זה אומר למעשה? מורה הנהיגה שראינו לפני כמה סליידים שהמשרה הזאת הולכת להיעלם, המורה החדש הוא בעצם המפתח. ואני מרים לכם כאן את הכפפה. מי שילמד פיתוח תוכנה, מי שילמד לכתוב קוד, מי שידע, הוא יהיה מורה הנהיגה, הם יהיו האנשים שיובילו ויקבעו את העתיד ויקבעו מה היו פניהם של הדברים. תעשיות חדשות מייצרות עבודות חדשות. מדפסות תלת מימד, מעצבי תלת מימד, אנשים שמדפיסים, טכנאי מדפסות תלת מימד, נכון, אבל אתם רואים, הפער גדל והוא כבר לא יקטן. הנתון האחרון שאני רוצה לחלוק איתכם, בשנה הבאה, או בעוד שנה וחצי מקסימום, מחירו של טאבלט יעלה $10. המחיר הזה יאפשר להכניס טאבלט לכל כיתה,
לכל בית ספר, מרוחק, באפריקה, באסיה, בארצות הברית, בישראל, בכל מקום שאנחנו רק יכולים לחלום עליו. ולמעשה יוביל להכחדת משרת המורה. אנשים, משרד החינוך שיושב פה מקדימה מסתייג, אבל תראו כבר היום, בקורסרה, פלטפורמה אינטרנטית חינמית ללימודי אקדמיים, 131 מיליון משתמשים. כאן אקדמי, 116 מיליון משתמשים. זה מדהים. איפה עובר הגבול? איך קובעים מה נכון ומה לא נכון? כי מצד אחד, להעניק חינוך לילדים באפריקה דרך טאבלטים, זה מדהים. מצד שני, המורה שיאבד את העבודה שלו, מכיוון שמורה אחד יוכל לשדר גם לעשרות אלפי תלמידים. בעצם זה לא יהיה מורה, זה יהיה סוג של קואוצ'ר. זה בעייתי. אבל לרובוטים, כמו רובוטים, או לדברים שנעשים מרחוק, יש מגבלה. הם לא בני אדם. אין להם רגשות, אז הם לא בוכים כשהם מפחדים. אין להם חברים, בינתיים, אז הם לא יודעים לשמוח איתם ולהתאים את עצמם לסיטואציה, ואין להם משפחה. לבינתיים. עם הנקודה הזאת למחשבה, אני רוצה להשאיר אתכם. אנחנו באמת חיים בתקופה מטורפת. במהירות השינוי הוא הכי גבוה שהיינו בו מאז ומעולם. הטכנולוגיה הזאת מדהימה, והיא פותרת את כל האתגרים שאתם שומעים עליהם היום. מים, מזון, תחבורה, אנרגיה, חינוך, בריאות, הזדקנות אוכלוסייה, איור, just name it. הם גורמים גם לנזק אבל, ליד התועלת. צריך לראות איך אנחנו עושים את הדברים בצורה משמעותית, איך אנחנו יודעים לקחת את זה מהנקודה הזאת, גם עם המידע ששמעתם פה לגבי העבודה העתידית שלכם, ומנצלים אותו ומעלים אותו לטובת הכלל. אז תעשו משהו בעל משמעות. תודה.